יוסף מוקיר שבת. כתבה ריקי זקן. יוסף מוקיר שבת, קראו לו לאיש, אשר את אהבתו ליום שבת, הכירו בכל העיר. במשך השבוע הסתפק רק במים ולחם, וביום שישי, ליום השבת, הוא התכונן. זהו יוסף, מוקיר שבת, קראו בשוק הרוכלים, לכבוד שבת בא, לקנות מטעמים. וליוסף, באותה העיר, ישנו שכן מאוד עשיר, אשר אף יהודי הוא איננו מכיר. אל אוזני הזר הגיעו לחשושים, סיפרו לאיש הזר שעתידו עתיד מר. כל אשריך יעבור ליוסף מוקיר שבת ביום אחד. פחד האיש הזר ואת כל רכושו מחר, ובחספו קנה נחפז מרגלית, אבן, פז. חשב כיצד על המרגלית ישמור, החליט כובע עם כיס לתפור, ולכובעו תפר כיס, ואת המרגלית הכניס. לכל מקום אשר הלך, כובעו על ראשו מונח, כך חשב כל עונו, בטוח ובוטח. באחד הימים יצא הזר עם כובעו על ראשו אל הנהר. לפתע רוח חזקה נשבה, הכובע מעל ראשו אף, ובנהר טבע, ובתוך הכובע המרגלית השווה, כל עונות בנהר טבע. לבטו שב הזר מר וממורמר, ולנהר שוב לא חזר. עברו חלפו הימים, אל אותו הנהר הגיעו דייגים, השליחו חכה, המתינו לדגים. כאשר לפתע קרא דייג אחד בקול, יצרו הכל, מצאתי דג גדול. חשב הדייג לעצמו, אין עוד בר מזל כמותו, ויצא אל השוק בריצה למכור את הדג הגדול והשמן אשר מצא. אך יום שישי הוא יום קצר, השוק נגמר, השוק נסגר. רק רוכל אחד עמד בצד, סיפר לדייג שישנו איש אחד אשר גר בעיר, אותו כל איש מכיר. לך אליו דייג נחמד, והוא לבטח יקנה ממך את הדג לכבוד שבת. כך הגיע לו דייג ביום שישי אחד אל פתח ביתו של יוסף מוקיר שבת, אשר בשמחה ובכן קנה מהדייג לכבוד שבת את הדג הגדול והשמן. לבשל הדג לכבוד שבת הוא החליט, ובתוך בטן הדג מצא מרגלית.
מקבלים את השבת. כתבה ריקי זקן. יום שישי, כל בן, כל בת, מקבלים את השבת. אמא שבת נכנסת בשירה, מטפחת מטופחת, סביב שערה. אבא שבת מגיע מתרגש, כיפה על ראשו חובש. כולם שמחים את השולחן אורחים. מפה לבנה מבריקה, חלה ועוד חלה מתוקה, כוס יין מלאה לברכה שתספיק לכל המשפחה. אמא שבת נרות מדליקה, מברכת ונותנת נשיקה. אבא שבת כוס יין מרים, מברך וכולם תאומים. השבת נכנסת בשיר וברכה, שבת שלום, שבת מנוחה. יום שבת, כתבה ריקי זקן. רק יום אחד בשבוע, שקט ומיוחד. רק יום אחד, יום שבת. השבת נכנסת בין ריחות בשמי התכלת. השבת נכנסת את כולנו מברכת. שלום לנרות השבת, ושלום עליכם. כוכבים של שבת בשמיים, ניחוח תבשילים עולה מכל בית. כוכבים של שבת מחייכים, ביניהם מרחפים מלאכים. מלאכי השלום הגיעו היום, בואכם לשלום, מלאכי השלום. רק יום אחד בשבוע, שקט ומיוחד. רק יום אחד, יום שבת. ימות השבוע, כתבה ריקי זקן. שישה ימים נספור, יום יום נעבור, נהנה, נלמד, ניצור. יום ראשון, שבוע מתחיל, יום שני, בא אחריו, בגיל. יום שלישי, העושר רב, יום רביעי, רץ אחריו. יום חמישי נמהר, יום שישי מחר, יום שישי, קצר. וכולם מתכוננים לכניסת השבת בשמחה. יום שבת בא לברכה, לשלום ומנוחה. מחר נתחיל מההתחלה. אחרי שבת ושוב ראשון, מתחילים מחדש את הפזמון.
שישה ימים נספור, יום יום נעבור. עוגה לכבוד שבת, כתבה ריקי זקן. אבא עשה עוגה לכבוד שבת, עוגה יפה אבא עשה. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. למטבח נכנס לו חיש, במטבח רק הוא, אין איש. יפשיל השרבוליים, סינר לבש אחת או שתיים, ועבד בשתי ידיים. ויש לו שיר מיוחד, לשבת מיוחדת. יש לו שיר מיוחד, אבא שר לו בשקט. שר וממתין, ממתין ושר, ועוברו דקות או דקותיים. והעוגה מוכנה כערף עין. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. עוגה יפה, אבא עפה, לכבוד שבת. פרחים צהובים, כתבה ריקי זקן. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. סבתא שמעה, גם סבא שמע, אמא סיפרה בשמחה, שכתבתי פרחים לכל המשפחה. וביקשו הם, אם אפשר, שאכתוב גם להם פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאמא ולאחי, לסבי וסבתי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. שרה, חברתי שמעה, אמא בגן סיפרה, שכתבתי פרחים לכל המשפחה. ושרה ביקשה שאכתוב גם לה, אם אפשר, פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי, לסבי וסבתי ולשרה חברתי. שרה אוהבת אותי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים.
תודה, אנחנו משפחה גדולה. כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.